ברור, זה לא יקרה אחרת. מי חשב שהכי מנויה זה רבנו? מי חשב שלמדוד אותך בכמויות זה דבר מסוכן? ואם זה רק מה שיש, צריך התחלה חדשה. אם אין אף אחד שיחפש את מי בסופו של דבר תמצא, עד שתגלה אין שם שום דבר. מים עמוקים על ברך עושה במחשבה דברים ללא ערך. סימני פיסוק מרחיבים אוויר ישר, אבל עדיין אין כוונה. עד שתיזכר, זה לא היה מזמן, זה גם לא היה בסדר. לאן הולכים מפה ובאיזה סדר? אתה שואל את השאלה בזמן, אבל אומרים לך שאין תשובה.